הבן שלי סיים בית ספר, הלך לעבוד בחברת קונפינו. הייתי ישן בלילה, אח שלי בא אמר לי, הבן שלך קיבל מכה, בוא נלך לסורוק לבאר שבע. נסעתי לשם, אני לא ראיתי את הבן. טענו שהבן שלי בא פירק את הקבלים של הבטונדות שלה על המסעית, כל בטונדה שוקלת 800 קילו. אחרי שבעה חודשים נסעתי לעורך דין וזה, אז הוא אומר לי, ביקשתי ממנו שיטבל לי בתיק. מה הוא אומר לי? תשמע, התיק שלך נסגר. למה נסגר? מחסר ראיות. התחלתי לחקור בעצמי. אמרתי, אף אחד לא יחקור, רק אני יחקור. שבא המפעיל לרים, הוא היה בקצה של הבלטה. הוא אמר לי, בקצה של הבלטה, שבא לרים את המנוף בשביל לקשור, נפלה עליו. אני מפעיל רישיון. למה המשטרה רוצה להעלים את הראיות? המנופאי אין לו רישיון של מנוף, הוא נהג מסעית. אם מישהו יקרא את התיק, צחוק. החקירה הראשונה זה צחוק. בחקירה השנייה יותר צחוק. אני רוצה שהצדק יצא לאור. אני רוצה הצדק שיצא לאור. שכל הגורמים שיכנסו בפנים, אני רוצה לראות אותם. אני לא אוותר.